הטלת מכס על יבוא בסכום קבוע, נניח לכל טון שמייבאים דולר אחד או שני דולר. אז בוא נסתכל מה קורה בשיווי משקל כאשר הממשלה מטילה מכס על היבוא. אז תיאור שיווי משקל, משק קטן יחסית לעולם, תמיד היבוא יהיה מתחת לשיווי משקל, אם זאת עקומת הביקוש הרגילה וזאת עקומת ההיצע, ללא התערבות וללא יבוא המחיר היה צריך להיות גבוה, אבל היבוא הוריד או זיל את עלויות הייצור, ולכן גם הצרכנים קונים יותר. אז מה שאנחנו רואים, כאשר יש לנו יבוא במשק תחרותי, המחיר של היבוא יהיה מחיר שהוא נמוך משיווי משקל. למה זה גמיש לחלוטין? כיוון שאנחנו מניחים שזה משק קטן יחסית לעולם וניתן לייבא כל כמות שרוצים במחיר העולמי. אז פה בנקודת החיתוך בין עקומת S, שזה עקומת ההיצע של היצרן, לבין המחיר של היבוא, אנחנו רואים את כמות הייצור המקומי, נקרא לה QS. לעומת זאת, אנחנו רואים את החיתוך של עקומת הביקוש עם עקומת היבוא ב-QD, וזה כמות הצריכה המקומית. כלומר, הצריכה המקומית גדולה מהייצור המקומי. הגודל הזה, הפרש הגודל, הוא היבוא למעשה, הוא היבוא שמגיע ארצה כדי לספק את עודף הביקוש. עכשיו, כשהממשלה מטילה מכס, היא למעשה מייקרת את המחיר העולמי. אם המחיר העולמי הוא למשל פי כוכב, אז אחרי הטלת המכס זה יהיה פי כוכב ועוד איזה T שהוא קבוע. אז זה מייקר את המחיר המקומי. מה זה המחיר המקומי? המחיר המקומי זה המחיר העולמי כפול שער חליפין. אז אם שער חליפין קבוע והממשלה מטילה מכס, אז בסך הכל המחיר העולמי מתייקר מנקודת ראות של המחיר המקומי, והמחיר המקומי גבוה יותר. אז בוא נראה איך נראה הטלת מכס. הטלת מכס, אז עקומת היבוא, המחיר היבוא יעלה בדיוק בגובה יבוא פלוס מכס, בדיוק בגובה של המכס שהממשלה מטילה. אז מה קורה לנו בשיווי המשקל החדש? בשיווי המשקל החדש אנחנו עוברים מהנקודה הזו שנקרא לה A לנקודה B, שבה על עקומת ההיצע יש לנו ייצור גדול יותר. כלומר, עכשיו הייצור המקומי עלה. למה הוא עלה? כי עכשיו מנקודת ראות של היצרנים המקומיים המחיר הוא יותר גבוה, והמחיר היותר גבוה מאפשר להם להגדיל את הייצור. מה קורה מנקודת ראות של הצרכנים? אם נסמן את זה ב-C ל-D, מנקודת ראות של הצרכנים המקומיים המחיר יתייקר להם. כשהמחיר מתייקר, אז הם מצמצמים את הביקוש שלהם, זה תנועה על גבי עקומת הביקוש, ועוברים מ-C ל-D, כלומר, אנחנו עוברים ל-QD הזה. אז מצד אחד אנחנו רואים שהייצור גדל, המקומי, מצד שני אנחנו רואים שהביקוש קטן, אז הפער בין הביקוש לבין הייצור המקומי מצטמצם, וזה למעשה היבוא. אז היבוא קטן כתוצאה מהטלת המכס. אז הטלת המכס הביאה לכך שהיבוא קטן, הייצור המקומי גדל, והצריכה המקומית קטנה, מחיר השוק של המוצר עולה. אפשר להסתכל על יבוא של מכס כמו על השפעה של עליית מחיר העולמי, או עלייה או פיחות בשער חליפין, כי התוצאות זהות בכל המקרים האלה. מה יהיה תקבולי הממשלה מהיבוא? תקבולי הממשלה מהיבוא זה בדיוק יהיה ההפרש, תקבולי הממשלה מיבוא זה יהיה בדיוק ההפרש בין QD ל-QS כפול היבוא. כלומר, כל המלבן שעכשיו נסרטט אותו קצת בצבע אחר, המלבן הזה שעכשיו סרטטנו בסגול, זה למעשה תקבולי הממשלה מיבוא מכס, כתוצאה מכך שהמחיר עלה, הכמות הצטמצמה, היבוא הצטמצם, וזה בדיוק התקבולים על המכס.